אני לא אומר להבין בדיוק מה שאמרת, אבל נדמה שאני מבין את הכוונה של הסינים. זאת אומרת, הם תמיד יוכלו לומר, לא לזה התכוונתי. הבנתם אותי לא נכון. נכון, אפשר להגיד, כן. אוקיי, טוב, תעצור כאן. תודה רבה לך, דורון אלה. ועוד עניין ששייך לאחרים. נעמה אביעד היא מחברת שותפת של הסרט הזה, שנקרא פסקול של מהפכות. היא חוקרת בכירה במרכז למחקר מדיני של משרד החוץ שלנו, והיא והעמית שלה, נועם זיצמן, חוקר, החליטו שהתרבות העממית בזמן המהפכות, בזמן האביב הערבי, לא בא לידי ביטוי מחקרי. והם פרסמו את הספר הזה, שבעצם הוא תרגומם, גם בעברית, זאת אומרת, זה הכתב הערבי וזה הכתב העברי, תרגום מאוד, מאוד פשוט, מאוד מילולי, של המסרים שעוברים בזמר העממי המהפכני בארצות ערב. נכון. זה הרעיון. זה הרעיון. אנחנו הרגשנו שהזווית התרבותית, הזווית החברתית של הסיפור של העולם הערבי בשש השנים האחרונות לא באה לידי ביטוי ולא נחקר. ובעצם בחרנו להביא את הזווית הייחודית הזאת של השירים שליוו את הטלטלה הזאת עוד קודם ל-2010. את מדברת בלשון עבר מפני שהמגמה הזאת נגמרה? המגמה הזאת לא נגמרה, ואנחנו תחמנו את התקופה הזאת מסוף 2010 עד 2015, בעצם עם איזשהו מעבר של כל התהליך של העולם הערבי בשש השנים האחרונות האלה, החל מהבעיות שקדמו למחאות שהובילו כיכר תחריר וכל התמונות שאנחנו זוכרים ומכירים. אז בוא נשמע שיר אחד שנקרא כל החירות. כל החירות. שזה שיר שמגיע ממצרים. זה שיר שמגיע ממצרים. ואת תסבירי לנו במה הוא מדבר. הנה. بندور مش لاقي مكاننا في كل شارع في بلادي صوت الحرية بينادي في كل شارع في بلادي صوت الحرية بينادي. כן, נעמה, אז מי הם האנשים? כמו שאנחנו רואים, בעצם זה שילוב של שתי להקות. אנחנו רואים כאן ייצוג של להקת קיירוקי המצרית וההרכב המצרי ווסטל בלד. מוכר? הם בעצם מוכרים, הם חברו יחד. השיר הזה מושר בכיכר תחריר בימים הראשונים של האופוריה, של תחושת ההצלחה, של ההרגשה שבאמת התקווה הזאת שעומדת לנגד עיניהם, באמת זה יד שאפשר להושיט ולקחת. הדברים לא נראו ככה לאורך זמן. התקופה הזאת היא תקופה מאוד מאוד קצרה, של שבועיים שלושה, עד שבעצם המציאות הזאת התחילה להתגלגל לאיזשהו תרחיש מאוד מאוד קיצון ומאוד מאוד שלילי. ואנחנו בעצם בספר שלנו, שיש בו 30 שירים, לא 2-3, אלא ממש כל התהליך. קודם לאופוריה הזאת, האופוריה עצמה, אחר כך התחושה של מי הזיז את המהפכה שלי, יש לנו פרק בספר שנקרא כך, ולבסוף חזרה לסדר הישן, לסיר הלחץ המבעבע של כל הבעיות שקדמו בעצם לטלטלה שפשטה בעולם הערבי. בואי ניתן עוד דוגמה אחת, שיר שנקרא, אני מנחש את תוכנו על פי שמו, פול קוויאר. פול קוויאר. זה בטח מרד נגד העשירים שזוללים קוויאר, בשעה שלנו בקושי יש פול. דווקא לא מעניין, מעניינת הפרשנות שלך, מאוד מעניינת. השיר הוא בעצם ביקורת, הפעם לא רק כלפי המנהיגים, אלא גם כלפי עצמנו, החברה הערבית. מאכילים אותנו פול, ואנחנו חושבים שזה קוויאר. אנחנו משכנעים את עצמנו שהחיים תותים, אבל הם לא. نور عينك قاعد في الضلمة بيولع شمعة ويدعي لك يبارك لك ربنا في الكرسي ويديك على قد ما تدينا هو اللي خربها وجيت انت بتصلح مصر وترفع ومفيش احمل زي ده عامل خد رشوة هو اللي قطعها. זה מקרה שהלחנים הם לחני היפ-הופ או מעין היפ-הופ ולא לחנים ערביים מסורתיים? זה משהו שאותי מאוד ריגש ומאוד נהניתי במהלך העבודה יחד עם נועם. כמובן אנחנו ישבנו והקשבנו לשירים והזזנו איתם. היפ-הופ, ראפ, רוק, שירים מאוד מודרניים. השיר הזה ספציפית, רק להגיד מילה, רמי איסם שנמצא כאן בקליפ הזה, הוא בעצם התפרסם ב-2011 עם השירים הראשונים שאושרו בכיכר, לאחר מכן נעצר
ועונה על ידי המשטר ונאלץ בעצם בסופו של דבר כמה שנים אחר כך כבר להגר לשוודיה, ומשם הוא עושה מוזיקה היום, כך שהסיפור הוא באמת רחוק מלהיות אופוריה והצלחה. אנחנו נמצאים במציאות מאוד מאוד שלילית. היום מחסום הפחד שהוסר אז בראשית הטלטלה והוציא את ההמונים לכיכרות, שב וביתר סט. תודה רבה לך.